צופים בכם כל יום, עושים כאן בינג' כל יום, זאת האובססיה הכללית. זה קצת נוירוטי. ויש מעריצים, כותבים ומציירים, המצאנו אלף סיומות. שמי פה גדול, אבל שם המשתמש שלי דגן נינוח, גיא 22-2, זה יום הולדתי. כל ינשוף, אבז, ברווז וקיווי טאור, יודעים עליכם את הכל. מעריצים אתכם! טוב שאת איתנו, חבל שריידר כבר לא. איפה היא באמת? מה קרה בין העולמות? שטויות! העיקר שהעדר קר! מה זה עדר קול? עושים בינג' ארוך, אתם במקום הראשון. וואו, זה יותר מדי. כלומר, מי בכלל העלה על דעתו שאנחנו סלבריטאים? ליתר דיוק, לא כולכם סלבים? מה אתה אומר? כלומר, יש מצב שכאילו לא כולכם הכי מקובלים, כאילו? טוב, לא הבנתי, פה גדול. רגע, אמרת שאנחנו הכי פופולריים. כוח סוסה זה למעריצי הסוסה. וצ'אט כנל כל ספר מודפס. זול יוסים! דובר! ילדי גדל מהבטן! הדגליגנס הם כוח רק של דג הנינוח. קבלו את דג. דג הנינוח. הוא מאוד, הוא כזה דג, הוא כזה דג, נינוח, הוא כזה, אוקיי, נראה לי שכולנו הבנו, אתה אוהב את דג הנינוח, פה גדול. טוב, איך מעריצי וואמה ווינק נקראים? איפה מעריצי וואמה ווינק, פה גדול? ענה לי, פה גדול, פה גדול, למה אתה לא אומר לי, פה גדול? את מחיבה לי קצת. כן, זה קורה לה לפעמים. רק על דבר אחד אין שום ויכוח.